בוקר טוב לכולם, יום ראשון, ה-28 ליוני, השעה עכשיו 8:30 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים. Surfing Israel 4K. אז חברים, יש לנו היום גלים קטנים של סביבות ה-30 בהתקפות, קצת ערפל על הבוקר. בהמשך היום תיכנס רוח מערבית עד צפון מערבית בינונית. הים ממשיך לתת לנו גלים כל היום. מחר הים צפוי לעלות עוד, יהיה לנו אולי גלים בסביבות ה-40, 30-40. זהו, שיהיה לכולם שבוע טוב, תהנו, תגלשו. כן, עוד דבר, המדוזות עדיין כאן, לא לשכוח. יש עדיין מדוזות בחופים, אז להיזהר. יאללה, ביי.